היא המצווה היחידה בתורה כולה שנכנסים בה לכתחילה על דעת מסירות נפש. יש דברים אחרים שיש מסירות נפש, עם קופים, השפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, וכן אפילו על שרוך נעל בשעת הגזירה, אבל זה אם יזדמן. אתה מגיע למקום, או שתנשק את הצלב, או שנשרוף אותך. ישרפו. אבל אסור לך לבוא לשם. ואם אתה יכול לברוח, ברח. כדברי הרמב״ם, באיגרת קידוש השם, שהיו מכריחים את היהודים להתאסלם, חלק התאסלמו, חלק נרצחו, אז הוא אומר, אבל יש פתרון שלישי, תצאו משם, תברחו. אבל ארץ ישראל, זה על דעת מסירות נפש. במלחמת יום הכיפורים, במעבר הייתי בשדה התעופה בלוד, הוא היה מלא עולים. זה לא הרתיע אותם מלעלות לארץ. כמובן, על דעת מסירות נפש, זה לא אומר שחייבים להרג, אלא על דעת שמוכנים. יותר טוב לא להרג, אלא להרוג. כדברי רבינו הרב ציודה, בסוף הספר אור לנתיבתי, על הפלוגה הדתית מבני ברק ורבת גן, היה אביו של הרב גרינפלד, שם פלוגה דתית בני ברק ורמת גן, לא של בני ברק ורמת גן. שבאו להתברך אצל הרב ציודה לפני שהוצאו לכפר עציון בפייפרים, לכן קראו להם הפלוגה המוטסת, והרב ציודה אמר מצווה, ארץ ישראל, מסירות נפש, אבל לאו דווקא קידוש השם, אבל לאו דווקא קידוש השם בזה שיהרגו, אלא יותר קידוש השם בזה שיקיימו הבא להורגך, השכם והורגו. מה גם רבי צדוק הכהן מלובלין, בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מודיך, בכל לבבך, זה אברהם אבין, שבכל ליבו היה שייך לריבונו של עולם. בכל מודיך, בכל מידה שהוא מודד לך, הווה מודה לו במאוד מאוד, זה יעקב אבינו, שעבר דברים מאוד קשים, ותמיד אהב את השם. ובכל נפשך, אפילו נפשך, זה יצחק אבינו, שנהרג, שהיה מוכן להרג. ולכן אנחנו מוסיפים שיש קשר מיוחד של יצחק אבינו לארץ ישראל.
כי אברהם אבינו נולד בגלות, ויצחק אבינו ויעקב אבינו על פי פקודה אלוקית נפטר בגלות. אבל יצחק אבינו נולד פה, נפטר פה, ולא יצא מפה. כאשר היה רעב, שעל פי מה שנפסק, מותר בתנאים מסוימים לצאת מן הארץ, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצא, אל תרד, שכון בארץ, אתה עולה תמימה. יצחק אבינו, קשר מיוחד, יצחק אבינו מסירות נפש, יצחק, ראשי תיבות, השמות של ארץ ישראל. ארץ ישראל, ארץ צבי, ארץ חמדה, ארץ קדושה. עכשיו ההלכה הזאת, שארץ ישראל, שזה על דעת מסירות נפש, זה דבר פשוט. קיימו את זה כל הדורות, בלי להפסיק. בלי התוספות שעלו, מסירות, בסכנה. תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגר"א, וגם בזמן הבריטים, התביאו אוניות, יצאו מחומות ירושלים, היה מאוד מסוכן להקים שם שכונות. המנהג מכריע את הספקות. כאשר יש ספק להלכה, פוסקים על פי המנהג. או בגלל שהמנהג מגלה פסיקה קדומה, כמו הלל עם הסכין בכבש, או בגלל שממל איזה מחלוקת, יש כוח אחרא. אבל אנחנו רואים שכל הדורות עלו לארץ ממסירות נפש. מצוות ארץ ישראל מתחלקת לשלושה חלקים, שכולם מסירות נפש. לגור בארץ, מה שנקרא, ישיבת הארץ, לבנות את הארץ, ליישב את הארץ, מה שנקרא, מצוות יישוב הארץ, לכבוש את הארץ, ירושת הארץ. ירושת הארץ, לכבוש את הארץ, ודאי זה על דעת מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא לא הבטיח שחייל לא ייהרג בר כוכבא נהרג, ועוד הרבה. מכל העשר המרידות נהרגו, יש אומרים, 2 מיליון. יהודה מכבי נהרג. ומי שיוצא למלחמה, כותב גט לאשתו. גט על תנאי, גט מוחלט, שמא ימות במלחמה. מלחמת מדיין יוצא דופן, איש לא נעדר. אז אם אנחנו מצווים להילחם, אנחנו מצווים להסתכן. זה מסירות נפש על כיבוש הארץ. אבל גם על עלייה לארץ. ספר הכוזרי, למה אתה עולה? זה מסוכן. אומר, א', זה לא מסוכן. סוחרים נוסעים, וזה קנה מידה. הם אנשים רציניים שפויים. ב', גם אם היה מסוכן, זה פחות מסוכן ממלחמה. כלומר, הוא לומד עלייה
ממלחמה. קל וחומר. ודאי, לעלות לארץ זה פחות מסוכן ממלחמה. ולכן, גם בסכנה עולים לארץ. אי אפשר להכריח אדם את חברו. אבל אדם צריך לעלות גם בסכנה. יש שאלה הלכתית. ומה עם הילדים שלו? משפחה רצתה לעלות לארץ. אמר הרב המקומי, אתם רוצים לעלות? תעלו. אבל את הילדים תשארו פה. תשאירו פה. אצל הסבא וסבתא. אין לכם רשות לסכן אותם. שאלו את הפוסק הגדול, בעל מעיל צדקה, מובא בפתרי תשובה, אבן עזר, סימן עיני. הוא אמר שני דברים. א', הנסיעה לא מסוכנת. אני גר בנמל. אני רואה כל יום נוסעים. כל מיני אנשים. זה לא מסוכן. ולילדים פחות מסוכן ממבוגרים, כי מבוגרים יש להם מחלת ים, לילדים לא. זה לא מסוכן. מה אתה שואל? רבני יבשה. תשאל רבני ים. בית, הילדים זה הולך עם ההורים. ההורים עניים. אתם רוצים להיות עניים? תהיו עניים. מה אתם מחליטים בשביל הילדים שלכם? לא מסך חן ביניהם, שלא יוולדו. כי אתה לא מתורה, אז אתה עני. הילדים נגררים אחרי ההורים. הורים מסתכנים, הילדים גם. ההורים עשירים, גם. ההורים ירי שמיים, הילדים גם. אדם מחליט בשבילו ובשביל ילדיו שהם חלק ממנו. ראש פינה. מחלה. לא זוכר, מלאריה. מתו, מתו, מתו. במיוחד ילדים. בית הקברות מלא. מצבות קטנות. סבא וסבתא, שנשארו ברומניה, כתבו להם, שהם עלו משם, אתם מטורפים. אתם רוצים למות. זה חשבון שלכם. אבל אל תסכנו את הנכדים שלנו. תשלחו אותם בחזרה. היו מתים. לא הייתה פרנסה. אנשים החלו לשבר. הרבנית, שהייתה אברכית צעירה, שהייתה בהונגריה, ברומניה, במשפחה מאוד עשירה, היו לה 5 משרתות, ופה הייתה עושה כביסה בגיגית ברשות הרבים להתפרנס, אספה את כל האנשים לבית הכנסת, פתחה את ארון הקודש ואמרה, אם עכשיו אנחנו מתקפלים, שוב יגידו שכל העניין הזה של שיבת ציון זה חלומות, זה הזיות, זה לא רציני. לכן אני נשבעת בספר תורה שאני נשארת פה. כל האנשים עברו, נשבעו שהם נשארו. אז כמובן, גם בעלים נשארו. עכשיו, תראו את ראש פינה. בסדר, היום ראש פינה. יש אומרים, לא יודע אם זה נכון, שאותם נשים שנשבעו, המשפחות שלהם, כולם עדיין שם. אבל אין נפקא מינה. אז
מסירות נפש, גם על התיישבות. למה על עלייה יש מסירות נפש? כי זאת המצווה, מצוות ארץ ישראל. ובכלל, בלי עלייה אין כיבוש. מה אתה רוצה לכבוש? בטלפון? בזום? זה חלק. אותו דבר, התיישבות. התיישבות זה להתיישבות. אתה רוצה לכבוש עם צבא ולחזור? אתה צריך להחזיק. ברזל ונחושת מן עליך, אלה רש"י, אלה בחורי ישראל, שהם סוגרים את הגבול עם ברזל ונחושת. אף על פי שיש פה מחלוקת בין הרשבץ והריבש. שאלו את הרשבץ, האם מותר לעלות לארץ בספינה ביום שישי, כאשר ברור שיצטרכו לחלל שבת משום פיקוח נפש? זו הסוגיה, האם מותר לאדם להכניס את עצמו למצב שאחר כך יצטרך לחלל שבת בשביל פיקוח נפש? מותר. כל פעולה לא חוקית. אבל החכמים גזרו לא להפליג יום חמישי, שישי, שבת, כי זה נראה, כאילו מתנה על חילול שבת. אלא להפליגו א', ב', ג'. אבל לצורך מצווה אפשר להפליג גם יום שישי. אז האם מותר להפליג ביום שישי לעלות לארץ? האם מותר לעבור על איסור דרבנן? הוא מביא הוכחה. מי שקונה בית בארץ ישראל, מותר לו לומר לגוי לכתוב אונו. אתה מוכר לי את הבית? כן. תחתום על המסמך. קח את הכסף המגירה ותחתום. אמירה לנוכי, איסור דרבנן. תוספות, רק ליישוב הארץ. רק למצווה הזאת אפשר. מצווה גדולה. אגב, זה קרה גם הרבה בדורות האחרונים. כי היה צריך לחתום בטאבו, והערבים עשו משמר על הטאבו, שיהודים לא יוכלו לבוא עם ערבי לחתום. באו בשבת. הערבים לא עלה על דעתם. גמרא גיטין, דבה ותוספות. אז הוא אומר, קל וחומר, אם בשביל לקנות בית מותר לשרוד רבנן. קל וחומר לעלות. למה קל וחומר? כי מי שבונה בית, קונה בית, הוא ממילא פה. אלא במקום פה, יהיה פה. אבל מי שעולה, הוא בכלל לא פה. הריבש חולק. לא. לקנות בית זה יותר מאשר לעלות. כי אם אתה עולה, זה אתה. באופן אישי פרטי. מצווה שלך. אבל אם אתה קונה בית, זה בשביל כלל ישראל, לכל הדורות. אם כן התיישבות, זה יותר מעלייה. קל וחומר, גבריאל אישברג, גם עלה מהונגריה, אני חושב. וגם התיישב פה. אז דיברנו מסירות עלייה, התיישבות, צבא. כן? אבל גם מי שעולה לארץ, הוא עולה לכל הדורות. לא, הוא מת. הוא מת. א', זה אדם פרטי, ב', הוא מת. אחרי 120, לא דחוף. אמרו האמריקאים,
שהיו ידידים שלה. אל תכריזו על המדינה. יחגו אתכם. גם אינטרסים שלהם, ערבים, נפט. יחגו אתכם. שאלו מנהיגי היישוב את ראשי הגנה. יש סיכוי או אין סיכוי? נבדוק. חזר ראש הצבא, ההגנה, יגאל ידין. אולי. אבל יש, יהרגו את כולנו או יהיה זה? אולי 50%. אמרו, נרד מהנושא. נחכה להזדמנות. אחרים אמרו, לא. זאת ההזדמנות. אם אנחנו מכניסים, אין אחרת. הצבעה. על חודו של שתי קולות. כל אחד, הרב מימון, שאז היה בירושלים, הנצורה. הוא מספר, בן גוריון ביקש לקרוא לו, כי הוא ידע שהוא תקיף. הוא מספר, הרב מימון, דרינג, בחור, כן. בן גוריון ביקש להביא אותך לתל אביב. אבל ירושלים נצורה, תל אביב. מטוס. מטוס. איפה ניקח מטוס? הבאתי פייפר, הנה פה, בפינה. אלא מה? הרב מימון היה, שבר לו את הרגל, היה בגבס. אי אפשר להיכנס בחור. רגל בחור, רגל מחוץ לחור, קשרו חבלים, והוא הגיע. הכל, עוף השמיים, הוליך את הכל. ובסוף, ניצחנו. לא מיד. כל הקרבות הראשונים הפסדנו. כי הבריטים, המרושעים, עזרו לערבים. לגבי הסיכון, ברור. 600,000 יהודים, 1.5 מיליון ערבים, הבריטים עוזרים לערבים, הבריטים נותנים טנקים ונשק לערבים, ומסביב עוד כמה, 200 מיליון ערבים, עם מטוסים. אגב, יגאל ידין בזיכרונותיו אמר, שיקרתי. זה לא היה 50%, זה היה 10%. אבל לא רציתי לשבור את המורל. הבריטים עזרו להם. הלכו הבריטים, ניצחנו בקרב. מלחמה, מסירות נפש. לא ידענו. הגר את הרב קוק לבני עקיבא, ידידי לבבי בני עקיבא, בני עקיבא, רבי עקיבא, רבי עקיבא בר כוכבא. בר כוכבא נפל, אבל הוא צדק. חייבים להילחם על ארץ ישראל. הוא נפל, אבל בפעם הבאה נצליח. מרד בר כוכבא הבא, והפעם הבאה זה עכשיו. בספר מאמרי ראייה, איגרת לבני עקיבא. הפעם ניצחנו, אבל ודאי, זה סיכון. סוטה למדבב. אולי ליום על המדבב. מלכותה, דקטלה, חת משיטה, לא מענש.
מלך שנהרגו במלחמה שלו אחד משישה לא נענש. שנאמר, האלף לך שלמה ומאתיים לנותרים את פריו. הנותרים, השומרים, החיילים, 200. ונשארו 1,000, אחד משישה. תוספות, במלחמת רשות, רב גורן, מלחמת מצווה, אין גבול. אפילו יותר אחד משישה. כמובן, בתנאי שיש סיכוי לנצח. אם לא, זה לא מלחמה, זה סתם התאבדות. אם יש סיכוי סביר, כמו מרד בר כוכבא ועוד מרד ועוד מרד ועוד מרד, היה סיכוי. אבל לא הצלחנו. באמת, מלחמת השחרור, ניסים. גם מלחמות אחרות. כשיש מסירות נפש, כשיש ניסים. ברכות כף. למה אין גשם? אנחנו צמים, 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 אין גשם. רבי יהודה, רק התחיל עצום, שלף נעלו, ירד גשם. הם מסרו את הנפש. תגיד, הם למדו תורה יותר? לא, אנחנו לומדים יותר תורה מהם, בזכות התיר. אלא הם מסרו נפשם על קידוש השם. אנחנו פחות מוסרים נפשנו על קידוש השם. גם חרדים מסרו את הנפש. מהשערים מאוד מסוכן. החרדים לא פחדו. הערבים באו לתת להם מכות, החזירו מכות. עם ריבית, כי לגוי מותר ריבית. הם לא פחדו. היה מאוד מסוכן מהשערים. בגזרות תרפ"ט, פרעות, 20,000 ערבים עלו על מאה שערים. מה יעשו? עמדה של ההגנה שם, 20 חבר'ה. ובראשם אחד עם חרב, התבח על יהוד. עברו על יד תחנת קמח, יעשו שני חרדים. אחד שלף אקדח, ירה, הרג את ראש הכנופיה. השני היה לו רימון, זרק רימון. התחילו לברוח, ושניהם מזנבים אחריהם. הוא יורה והוא זורק רימונים. יותר ממה שנהרגו, דרכו אחד על השני. זה כתוב בספר על הרב זוננפלד, איש על החומה. רק שם לא מוזכר השם של מי שירה. אבל בספר דור תהבוכות, שזה מסכם, כתוב השם. הרב שלמה פישר, אביו של הרב יעקב, יעקב יצחק פישר, ראש העדה החרדית, ועוד הרב פישר. לא קראו לרב שלמה פישר. אתם חושבים שאפשר לשלוף אקדח ולהרוג? זה בסרטים הרב פרוע. אבל הוא היה קלאי בצבא רומניה. החרדים. למחרת, הרב זוננפלד, זה הקשר. היה גר פה, בעלייה. ברית מילה במאה שערים. הלך דרך שער שכם. הערבים הסתכלו עליו במבט רצח. הוא הלך. חזר מסביב, שער יפו. אמרו, למה הרב הלך שם? מסוכן. הוא אמר, כיבוש. לא כיבוש במובן הציוני, הוא היה אנטי-ציוני. במובן של נוכחות. זה דין כיבוש. הרב זוננפלד, ראש
החרדים. במלחמת ששת השחרור היו הרבה מאוד חרדים. הרופא של ההגנה כותב, הוא היה בודק אנשים. היישוב החדש, חסונים, שרירים, תענוג. היישוב הישן, רזים, אור על עצמות, אתה עושה, הוא נופל. אבל רצו להתגייס. גיוס מגיל 16 עד 40. החרדים רימו, התגייסו מעל גיל 40 ומתחת לגיל 16. הוא אומר, ידעתי, שתקתי. הרבה פעמים, לא יודע, אדמור גדול, משהו, רב גדול, אני הולך לניחום אבלים. למה? מי זה? הוא היה המפקד שלי בהגנה, החילוני הזה. ואחר כך המציאו שלא ללכת לצבא, משום ונשמרתם. אף פעם לא שמעתי דבר כל כך מוזר. או לגור ביהודה ושומרון, או ברחוב הגיא בגלל ונשמרתם. לא יודע, לא יודע מי, לא כולם אומרים כך. לא יודע, סברות. משונה. משונה דיק. אם כן, על מלחמה, מסירות נפש, התיישבות, פתח תקווה. זה חרדים הקימו. מתו ממחלות. והמשיכו והמשיכו. יש על זה שיר. בבוקר לך, בשנת תר לך. כל המילים האחרות אני לא זוכר. זה חרדים. מסירות נפש, עלייה לארץ. הבריטים התביאו ספינות. עלייה מתימן. הלכו ברגל במדבר. כי הנמל היה בקצה, שכחתי איך קראו לנמל. עדן. מה? עדי עדן. עדי עדן. עדן, עדן, עדן. הלכו ברגל, 100 קילומטר, 200 קילומטר, במדבר, סופת חול, מכסה כולם, אחרי הסופה, לא נשאר אף אחד חי, חוץ מגמל, כי גמל, יש סופת חול, הוא קורא על הברכיים, יש לו פה על הברכיים קריות מגינות, שלא יישרף. ויש לו המון המון שערות באף, אז הוא יכול לנשום חול. אבל בני אדם, הם לא גמלים. הלכו ברגל, שערה, מתו, והמשיכו ללכת. ברוך השם, לא להתלונן, יד השם עלינו לטובה. לא יאמן, ניסים, ניסים, בגלל מסירות הנפש. לא אמרתי למסור את הנפש על דעת ניסים. המוסר את הנפש על דעת ניסים, אין עושים לו נס. רש"י מביא. על לא תוכל להיות שם קודשי וקידשתי את שמי את רוב בני ישראל, לא למסור את הנפש על דעת נס. זה לא הולך. חנניה מישאל וזריה, רש"י מביא ממדרש, חנניה מישאל וזריה, התלבטו, להיזרק כבשן האש, או לא, אבל אסור להשתחוות עבוד לבטר, תוספות אומרים, זה לא יעבוד הזרה. באו לשאול חזקאל הנביא. כתוב, באו, שלושה ענפים, נשאל אותו, שכחתי את שמות, אבד נגו, לא זוכר. אמרו לו, אנחנו מוכנים
להיזרק לכבשן האש. אם השם עושה לנו נס, אז יהיה קידוש השם גדול. אם הוא לא עושה לנו נס, אנחנו לא מוכנים. שאל את הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לא יידרש. אני לא עומד עליהם. הקדוש ברוך הוא עומד עלינו? הוא לא עומד. לא עומד עליהם. רוצים להיזרק. שיזרקו, הם יישרפו. לא רוצים, שיחליטו. אני לא עושה להם נס. חזר יחזקאל הנביא בבכי. השם לא עושה לכם נס. וכשהם יצאו, אמר השם, יחזקאל הנביא, אני כן עושה להם נס. אבל אי אפשר שאדם ימסור את הנפש על דעת נס. זה לא מסירות נפש. עיין שם רש"י. הוא לא מביא כל המדרש, אלא רק את המילים. הן לה, נבוכדנצר, הן לה. כן או לא? כן השם מציל, לא השם מציל, אנחנו הולכים. טוב, בזכות אלה שמסרו את הנפש, אנחנו פה, אנחנו גם ממשיכים למסור את הנפש. עד כאן.